בפרק שמעקבתם היום אני הולך להראות לכם איך להשיג מג'יקל 100% help and support. אגב, קרדיט לסלילן, הוא זה שהראה לי את זה, cards and chests. אני אראה לכם שנייה, cards and chests. זה I will I ever get another magical. אתה מקליק כאן, ואז אתה משחק ואתה משיג magical, אבל כבר עשיתי את זה. אז ריפ magical, אני אגביר קצת הכל. ואני משחק בדק גוגולה, מה זה מעצבן. רק שתבינו. מה אני עושה נגד זה? הטכניקה הזאת לא עובדת. איך על גובלים. טוב, הלך לי הטאווה. איך על סקלטון. טוב, זה לא עובד. זה ממש לא עובד. אין דבר הזה. שם לי סיר קולקטור. בייבי דרגון, אליקסיר קולקטור, תני לי אליקסיר. ושם אליקסיר קולקטור להתכונן. לא קונה לטאור וגובלין. סקרוד סקלטון, בייבי דרגון. ועכשיו אני בא שם אוף, שם רייד סטלטון, סטלטון בייבי דרגון, סטלטון סטלטון תוכל גולם, גולם לי טוב. קראונטר. ואז קיצר תצרחקו ואתם תמסיגו מג'יקל. למה? למה?
חייב להיות כזה מעצבן. תאכל גובלין. תאכל סקלטונס. יאללה. קדימה סקלטונס. לא, לא פתח לדמי. רד. כמו שלי סקלטון, עוד סקלטון, תאכל סקר ממוזר. רייד, קדימה מן סקר מי, אה גד, הוא שם על סקר מי אמיתי. טוב, צריך לחסוך את הסקלטון. הירבל שלו. למה כולם משלשים אותי? טוב, ירדתי הרנה, באמת תודה. ירדתי הרנה, אני לא מאמין, אני עליתי וירדתי. אני עדיין, זה כאילו אומר לי עדיין שאני... קיצור, הדק הזה מאפן, אל תשתמשו בו לעולם, אני אשתמש בדק הרגיל שלי, שזה זה. אני מקווה שהראיתי לכם איך להשיג מג'יקה, כי אני לא עשיתי כלום בינתיים. עד אז, יאללה ביי.